ואני אומר לך שבמעגל היותר הגדול, מימינם ומשמאלם מאחוריהם, עמדו רבבות שהקשיבו, והם לא שמעו אותם. אתה יודע למה לא שמעו אותם? כי הרעש שהם עושים הוא הרבה יותר חלש מאשר מערכת ההגברה של העצרת. אנחנו בוחרים פעם אחר פעם ליפול לאותה מלכודת, לתת לקומץ קטן, רעשני, קיצוני וצעקן, את הבמה ואת הפלטפורמה. אנחנו באנו לציין רצח של ראש ממשלה של כולנו, וכולנו צריכים להיות חרדים. תגיד. למה יהיה פה מחר? אתמול התקיימה עצרת הזיכרון ליצחק רבין ז"ל בסימן אחדות. אבל משנה, לפחות מהצד השמאלי, דן, היו כאלו אנשים שאמרו... כאילו שבצד הימני היה מאוד רגוע. גם בצד, אבל אנחנו מתחילים מי שהזמין. ואני מתחיל עם דנה. את הגעת אתמול לעצרת? אני אף לא מגיע לעצרת. את לא הגעת לעצרת. ואיך ראית את ההתנהלות סביב העצרת, בימים שקדמו לקיומה של העצרת? אני כבר 22 שנה מחכה שמישהו, לא משנה אם ימין או שמאל, ייקח אחריות. ייקח אחריות. על מה? ייקח אחריות על הטעויות שהוא עשה, שהביאו לזה שראש ממשלה מכהן נרצח. אני יכול. רגע, שמישהו ייקח אחריות. שנייה, הדיון הוא כל כך מטורף ומסואב, זו הסיבה שאני הולכת לעצרת. מי צריך לקחת אחריות? אתה שואל? אני צריך לקחת אחריות שמה? שעמדתי באוסלו וצעקתי שאם תיתנו להם רובים ימותו יהודים? אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מי יותר בוטה, שנייה, סליחה. שאתה באת לרכב של רבין, לקחת את הסמל ואמרת כמו שהגענו לסמל, נגיע גם לרבין. ואתה התקשורת העוינת. למה התקשורת העוינת? למה אני תקשורת העוינת? משום שאתה מסלף, למה מסלף? כי כשאני צהל שאלו אותי, כן, תקשורת העוינת. שאלו אותי, למה אתה לוקח למה? מה אתה תעשה לרבין כשתצעק, תפגוש אותו, תראה אותו? אמרתי, אני אצעק עליו, אני אמחה נגדו. הנה, דוגמה חיה. מה שעשיתי זה מחאה, זה דמוקרטיה. ואתה מסכים עם כל המילים שאמרת? כי אנחנו לא... דוגמה חיה למי שאוקד חיות. קראת לרבין בוגד? רבין עשה מעשים של בגידה, אני נגד רצח. רגע, זה חשוב לי. איך בגידה? זה חשוב לי. אני נגד רצח, אני נגד פגיעה. בעובדה שיגאל עמיר לא בא מתנועת כך, ולא יכול לבוא מתנועת כך, אבל לצעוק בוגד ולהגיד שמי שמוסר שטחי מולדת או נותן נשק למחבלים, עושה מעשים חמורים, זה דמוקרטיה. בוא נשמע מה שהיה, בוא נשמע מה שהיה בעצרת בזמן שעודד רביבי דיבר, ראש מועצת אפרת, בואו נראה את זה. יחד עם זאת עלינו לישון קצת שומרים על האחדות ונמנעים עם החנאות בחברה שחיים בה אנשים המחזיקים בדעות שונות ומגוונות. איזה ברברים. אני לא ברבר, זה די, די מגוחך, בן אדם צועק בוז. בכל זאת, אתה חושב שעודד רביבי עשה בשכל? לא. לא? אבל שנייה, אני רוצה להתייחס למה שדנה אמרה. אני כן לוקח אחריות. הייתי, אני חושב, אני בוגר של כל ההפגנות האלה. הייתי בחברון, יצא לי לאכול סעודות שבת עם מרגלית הרשפי אפילו, יצא לי להתקל ביגאל עמיר. את הילד. הבית של ההורים שלי ברמת גן היה סוג של מקום שמורחקים מיהודה ושומרון, מנהלים היו באים אליו כי הם לא יוכלו להיות עם המשפחות שלהם. אבל אני גם זוכר מה היה בהפגנות. וההפגנות האלה היו קשות, אלימות, מלאות רעל, מלאות שנאה. עכשיו, לא, עוד שנייה אני אתייחס אליהם. אני רוצה להתייחס לאיפה הייתה הטעות שלנו, שאגב אני חושב שהיא תוקנה ב-2005, אבל עזוב. יש מקום שגם אנחנו, בתוך המחנה שלנו, צריכים לבוא להגיד, חבר'ה, זה לא יכול לקרות יותר. ורצח רבין הוא תמרור, הוא סף תהום, הוא כל מה שאסור שיקרה במדינת ישראל. לגבי העצרת, אני פשוט גם חושב שהיא לא מילאה את המקום הזה, וגם אני לא מוכן שישתמשו ברצח רבין בשביל להשתיק אותי, ולכן שם... בני, אתם מסתכלים על זה, איך אתם מסתכלים על זה? אני לא מבין בציבור הליטאי. אני לא מבין מה התחכמויות ומה התממויות. ישבו רבנים. מי? מי? עוד מי? אתם תיתנו לי לדבר או שתעצרו אותי כי לא נעים לכם מה שאני אתם בשנים השנייה. תגיד את השמות. לא, אני לא רוצה להגיד שמות. למה? כי אני אגיד מה שאני רוצה, לא מה שאתה רוצה. בסדר? אוקיי. יש רבנים שדיברו באופן ברור ופסקו שיש על רבין דין רודף. מי? שלא יהיה ויכוחים. שתיים. מי? אני חושב שזה היה רבי ישיב. אני זוכר שלושה חודשים לא מתאים, לא מתאים לפני הרצח. הגיע רבין כאזרח כבוד של העיר אופקים, אני חושב שזה הביקור הממלכתי האחרון של רבין. אני הייתי שם, אני הייתי אחראי על הביקור הזה. אני ראיתי את ההפגנות של הליכוד, עם הקריאות, עם הנאצות, עם השנאה, עם השטנה, שאני אומר לכם את האמת, אני באותו יום,
בכניסה לאופקים, כשרבין הגיע, והייתה הפגנה של הליכודניקים שם, אני אומר לכם בכנות, אני זוכר את היום הזה. אני חששתי שהולך לקרות משהו. בני, מה שאתם לא מבינים. לא הייתה הבטחה כמו של היום. אני רוצה להגיד לכם מה שאתם לא מבינים. רבין נכנס לבקר אצל אנשים בבית, חופשי. אנשים באו ונכנסו. בני, מה שאתם לא... ואני פחדתי. אני אומר מה שאתם לא מבינים, שההפגנות האלה דווקא... אני אומר כוותיק מאוד בהפגנות. ההפגנות האלה דווקא מנמיכות את מפלס האלימות. יעני, נותן לאנשים יותר לצעוק. ואני אומר את זה כמפגין הרבה מאוד שנים, 30 שנה אני כבר מפגין. ככל שאתה נותן לאנשים יותר לצעוק, יותר למחות, כך פוחת הסיכון שמישהו משתמש... אגב, אם היה פייסבוק וטוויטר בתקופת אוסלו, יכול להיות...